אנחנו לוקחים כפפות. יש כל מיני סוגי כפפות. אני עובדת כפפות ללא טלק. יש שפתות. כזה שפת זה לגזור ציפורניים ברגליים. אז זה הדף המשוחרר יותר או הקשה יותר? יותר עבה. זה עם השפיצים, ארוך עם שפיצים, זה לציפורן חודרנית. זה לכל סוגי, זה כבר ישן שלי שאני עובדת, נהיה קצר כזה. וכזה צפת קטן זה לציפורניים בידיים, לאור מסביב לציפורניים, לחתיכות בשר דק. זה קרדו. וסכיני קרדו חד פעמית יש לך בירקה. תמיד תשתדלי לשים עם כפפות כל פעם. כי למה יש פה סכין שפתאום אם נחתכת... כל הדברים בסטריליזטור עומדים. עכשיו יש משייפים לאור, יש כזה וכזה. זה גם חד פעמית שאנחנו שמים, זה אורך אחר. לפי מה נקובע את הרוב? לפי... בן אדם. ופה יש חומר סטרילי, ברבץ, ש... לציפורניים אלה הלבנים, שאני צריכה לשאף את הציפור. יש יותר קטנים, יותר גדולים, לפי שאת רואה גודל ציפור, אם ציפור יותר מדי עבה, את לוקחת יותר גדול. צריך להיות מגבונים, ברגע שאני מתחילה לעבוד זה מגבונים. והמשייפים, אז יש משייף מיוחד לאור ויש מיוחד לציפורניים, או שזה אותו אחד? לא, אותו אחד. יש כל מיני גודלים. יש גדולים, בינוניים. גדולים זה בגלל שהאור יותר עבה? כן, יש גם 120, כמה צפיפות של הזה. יש גם גודלים של... משייפים וגם יש צפיפות בתוך. מה שצפיפות פחות זה לאור יותר גס. מה שצפיפות יותר, דוגמה מ-80 עד 180. אם צפיפות יותר זה יותר עדין.